הבוקר נרצח בדקירות סכין אביתר בורובסקי, תושב ההתנחלות יצהר, בן 32, אב לחמישה. אביתר היה בדרכו לחזרה במסגרת קבוצת התיאטרון שבה הוא פעל. לעשות הצגה על עצמנו ועל ההתמודדות התרבותית. תרבותית? כן. ובגלל כל זה יהיה לנו מלא כסף. ונוכל לשלם את כל החובות, ולקנות מלא טיטולים ומטרנות. אתה מבין? אני חושב שהבנתי את הקטע. אפשר ללכת לישון. אבל איפה אף? הוא היה עם נאפו! מה? על מה אתם מדברים? על אף של נאפו! האגו המסייע שלו! הוא היה הולך איתו לכל מקום! היי! אף? לא, אני לא אף, אני איפצש. רגע, זה של נאפה? לא, אני לא... נאפו! לא, אני לא אף של נאפו, אני איפצ'ס, אבל אני ממשיך אותו. אני ממשיך את כל מה שהוא רצה לעשות ולא הספיק. למשל לצלם סדרה איתנו! אז גם אני! גם אני אמשיך את נאפו! גם אני אמשיך את נאפו! אבל אני עומד להשתגע כבר, ככה פתאום נעלם לנו כאילו? ואני לא מצליח להירדם כבר 3 ימים! אבל שמענו על הרצח רק לפני דקה. אתה לא מבין אותי! אוף! חבר'ה, אני מבקש שתרגעו, תנסו להבין אחד את השני. אני לא מסוגלת. אני חייבת לאכול והרבה. אבל תשמעי, את לא יכולה לאכול אם את תאכלי אז את... תשתוק! חבר'ה, אני מבקש להירגע. לא, רגע! אנחנו חייבים להתאפס. בשביל נאפו, בשביל עצמנו. אנחנו חייבים ללכת לטיפול. זוזו הצידה, אני אהיה המטפל. למדתי נאפותרפיה ואני מומחה בזה עכשיו. דבר ראשון בטיפול צריך למצוא שם לקבוצה. לנאפו תמיד היו רעיונות נפלאים. אבל נאפו! נאפו. נאפו.